הערב אנחנו מקדישים את התוכנית לסלבית חדשה שלאחרונה תפסה את עיני המצלמות. מי, מה היא עושה ולמה דווקא תוכנית שלמה, מיד נגלה. שלום ללירון ויצמן. ערב טוב גיא, מה אתה אומר על הלוק החדש שלי? אבל באמת, אני ממש מסוקרנת כבר להכיר. מי זאת הבחורה המסתורית? תכף לירון, אנחנו כבר מגיעים לאייטם הראשון. אבל קודם, קצת רקע למי שעדיין לא שמע על הגברת החדשה שמעסיקה את מדורי הרכילות. היא מוכשרת ויפה, היא אוהבת את הבמה, וחברי המערכת שלנו עמלו קשה מאוד בשביל להשיג לכך עדויות עוד מימי ילדותה. אבל היא מגיעה לכותרות דווקא בגלל מיזם חדש שהיא מובילה. לירון, תספרי לנו איפה שמעת עליה לראשונה. כן גיא, אתה יודע, מאוד אופנתי היום, בזמן האחרון בכלל לדבר על אמהות שרוצות לחזור לכושר לאחר הלידה. אבל מה, במציאות זה די קשה, כי איפה נשים את הילד ואין זמן. אתם יודעים, בדיוק ככה קרה לתחקירנית שלנו מהצפון, אבל היא חיפשה ומצאה פתרון. תראו מיד. מירב צוקר לוגסי, מה שלומך? אהלן, מצוין. יופי, אני שמחה לשמוע. מירב היא מחזירה אמהות לכושר עם התינוקות. בואי תספרי לי מה זה אומר. מה שזה אומר זה שבנות מגיעות אליי 6 שבועות לאחר לידה. אמהות, אוקיי. אמהות. כן. יחד עם הקטנטנים שלהם, והן פשוט מתאמנות שיעורי ייצוב וחיזוק הגוף. כן. ביחד, קבוצות אינטימיות, קטנות. אני מבין שזה מתבקש, אבל את רוצה להגיד לי שזה תפס? תפס? בוא תראה עוד קטע ותגיד לי אם זה תפס. בשורה לאימהות החיפאיות. ספורט עם עגלות. יצאנו לבדוק. כמו ברק ורעם עד קצרי הים. אימהות, ספורט, יש קשר? בוודאי שיש קשר, פעילות של צעדות עם עגלות בעיריית חיפה, גם בגן האם וגם בתיאטרון הצפון בקריית חיים. זאת פעילות כיפית, גם פעילות ספורטיבית, גם פעילות מהנה. טוב, עכשיו אין לי ספק, אני ממש כבר רוצה להכיר אותה לאשתי. אז מי זאת מירב צוקר לוגסי, ואיפה הייתה עד היום? צוות התחקירנים שלנו יצא לבדוק, והנה מה שהוא מצא עבורכם. היא גדלה בקריות, וכבר מגיל צעיר בלטה בכישוריה. ריקוד, משחק, המון חברים וחברות, אהבתה לחיות. על כל אלה ניתן ללמוד מהתמונות שהגיעו אל המערכת שלנו. אבל מירב לא רק עושה הרבה, היא גם בדרך כלל עושה בהצטיינות. כך היא מגיעה לתחרויות יופי ולתעודה הזאת בסוף לימודיה בתיכון. טוב, עכשיו אני מבולבל. איך מכל זה הגיע לפרויקט של אימהות? אתה צודק, שכחנו לספר על החלק הכי חשוב. האהבות של מירב. אז אחרי כמה דייטים לא מוצלחים, וכמה אקסים שאולי לא כדאי להזכיר, מירב מצאה את בחיר ליבה, אלון לוגסי. מירב ואלון התחתנו, ונולדו להם 2 ילדים. ומירב, אימא למופת, מצאה ייעוד חדש, וכל השאר זה כבר היסטוריה. אתה יודע? קצת דומה לך, אלון לוגסי הזה. טוב, תראי, בגילי המופלג, אני כבר לא שומע יותר מדי מחמאות, אבל לענייננו. מיד נעסוק קצת בענייני אופנה, מה אומרים בעולם האופנה על איך שמירב מתלבשת, וגם בלעדי, קטע קומי שמירב הקליטה בעצמה עבור אחותה לכבוד נישואיה. אבל קודם... ערב טוב. ערב טוב, מירב. היי מירב. היי צוקרית. היי מירבי, ערב טוב. היי מירב. היי מירב. ערב טוב מירב. ערב טוב מירב. היי מירב. אוהבים אותך. היי מירב, אוהב אותך. אני חושב שאולי יש משהו באלון הזה. נו, אולי איזה גילוי נאות? ממש לא. אבל עכשיו בוא נראה קטע בלעדי שהצלחנו להשיג, לא נגענו. בבקשה. רואים אותי? אהלן מיכל, זאת אחותך. מירב, כן. מה העניינים? מה המצב? אז אולי קצת אני אברך אתכם לחתונה כזה. מה אני אגיד לך?
זה מה זה אחלה, ומה זה חשוב שישמרו אחד על השני. ובחיי מיכל, אתה תנקי לו, תעזרי לו עם העבודות בבית, כשיבקש ממך מברג תביא לו. הכי חשוב בינינו זה שתתני לו אהבה. כמו כל גבר צריך שיהיה מישהו שתיתן לו את האהבה. תשמחי עליי, אני מבינה בעניינים האלה. בכל אופן, קצת לעשות תזכורת על העבר שלנו, למה אני מכירה אותך כבר הרבה שנים. אז אני זוכרת אותך מאז שהיינו קטנות. כאילו, את זוכרת אותי יותר ממה שאני זוכרת אותך, אבל כי אני דמות כריזמטית כזה. מה שרציתי להגיד לך, זה עם כל האיומים שלך שהייתי קטנה, זה היה יעלה לו יפה מצידי. שאיימת עליי. אני לא יכולה לדבר, תעצור רגע. לדעתי צריכה להיות שופט בבית משפט זה. היית עושה לנו משפט. מי צודק, מי לא צודק. ברור שאני תמיד הייתי צודקת, אבל את תמיד אהבת לבלבל את השכל, לשנות. ואת יודעת מה? טוב שאת מתחתנת, שיקח אותך, מסכן זה. לכי, המנשקת. לא יודעת מה איתך, אבל אני מאוהבת. מירב, אם את שומעת, יש דרישה לקבוצות בתל אביב. לירון מוכנה לעשות לך ילד. ולסיום, בואי נראה איך מומחית האופנה דורין אטיאס דירגה את מירב כמתלבשת. נכון, גיא. תפסנו את מירב בכמה לוקים מעניינים, וביקשנו מדורין שתדרג אותם. על ההופעה של מירב, בהשקה של כפכפי הוויאנס, דורין נתנה לה 2.5 כוכבים. אני מצטטת, רק בגלל הדבקות במשימה. על הלוק הזה, מחוף הים, דורין נתנה לה 3 כוכבים. ציטוט, אהבתי מאוד את ההשקעה של סימני הידיים עם קרם ההגנה. על המנומר קיבלה 5 כוכבים. דורין אמרה, עם גוף כזה מושלם. על הסמלה המפוספסת, מירב קיבלה 4.5 כוכבים. ציטוט, פשוט, עדין. יש מצב שהייתי משילה ממנה. תודה לירון, ותודה גם לדורין אטיאס שלא יכלה להיות איתנו, אבל לא ויתרה ושלחה לנו את תגובותיה. זהו ליום, אנחנו מודים לכם על הצפייה, ושיהיה לכולם ערב טוב.